ברוכים הבאים גם מצידי לחלק השני של ימי הספרות גרמניה ישראל, קרן הנריש בל, וביום רביעי פתחנו עם סמי ברדוגו ופרי הבזיל, שמנחה שלי קופרברג, אני נטשה פרנדה, ואני שמחה מאוד שאנחנו מתחילים היום עם שני סופרים שיש להם זווית ראייה שונה לחלוטין על אירופה ועל הבעיות העכשוויות שהם יציגו, מתי שמואלוף וטיאן צילה, ואני מברכת את שניכם. כן, אירופה ואין ארץ באופק, זוהי הכותרת של הפאנל הראשון. הייתי רוצה להזכיר את אלה שהם לא קולניות הולכת וגוברת שאנחנו חווים בנושא הזה, שאנחנו רואים שאנחנו רוצים היום להביא להבנה, ומאוד מאוד משווה זה המתורגמניות שלנו, אנטי אייגר שמתרגמת לגרמנית וקטיה שמתרגמת לגרמנית, ואת ה תרגום של התסקית של מתי שמואל בגרמנית יקרא אנדריאס בק. מנחם על הבמה הוא שחקן בדורטמונד וגם בפולקסבונה בברלין. כבר אמרתי, אלה הם שני טקסטים מאוד מאוד שונים, גם פורמליים וגם תוכניתיים, שאנחנו נקרא התסקית של מתי נקרא החוף העתידי, והוא הושמה בשנה שעברה. טיאנציה הביא את הרומן האקטואלי שלו, נס המשאלות, שהופיע בשנה שעברה אצל קיפנהייר. זהו הרומן השני שהוא כתב, וכן, זהו חלק של מחזור של חמישה רומנים שהוא החל עם הרומן הראשון שלו ב-2017, שהוא הופיע אצל קיפנהייר. איך בעצם מתחילים כסופר צעיר מיד עם סדרה שלמה שהיא מיועדת להיות חמישה רומנים? אני חושב שמילת המפתח היא צעיר, כשברומן הראשון הייתי בן 35, שאתה כבר לא נחשב לסופר צעיר. יש לי הרבה זמן, משום שכותבים כל הזמן ומקווים שיום אחד הספר יצא לאור, והיה לי מספיק זמן לחשוב מה אני רוצה לכתוב, והמחזור הזה של חמישה ספרים שהחל עם הרומן הראשון שלו הוא המחזור של השורדים, וכל אחד מהם יש אספקט אחר של מישהו ששרד. ונס המשאלות זהו החלק השני, השלישי לא יהיה חלק מן המחזור, הרביעי כן, אני צריך קצת הפסקה של קיום, אבל אני מתקיים ואני שורד, וזה מעסיק אותי. שלי קופרברג בסופו של דבר ביקשה מסמי ברדוגו את המבט של כדור הבדולח. הוא רצה, מה יהיה העתיד? אם יהיה פעם שלום בישראל, האם הישראלים ישרדו את זה? וסמי ברדוגו ענה בשלילה, הוא חושב שלא. מה תשמעו לו בתסקית שלו? הוא לא רק מבקש לשלום ישראלי פלסטיני, אלא הוא מבקש איחוד לבנטיני בשביל כל האזור. איך אתה מגיע לדבר הזה? גרמניה כבר... אוקיי, אני חי בגרמניה כבר 7 שנים, ובתוך האיחוד האירופי, ו... יש הרגשה שאם לפני 70 שנה היו שתי מלחמות עולם באירופה, והגענו לזמן שיש בו איחוד אירופי, אז גם המלחמות והקונפליקטים שמרסקים את המזרח התיכון יוכלו יום אחד
להתאחד ולהפוך להיות איחוד מזרח תיכוני? Vielleicht müssen wir noch אולי אנחנו צריכים להוסיף שהתסקיד הזה הושמע במסגרת פרויקט ב-VDR. מדובר היה מכינון 70 שנה למדינת ישראל על מבט לעבר המאה שנים, יובל המאה של מדינת ישראל. איך תראה ישראל ב-2048? ומתי למעשה מאמין שיהיה כאן שלום, גם אם גם אנחנו לא רוצים להגיד, גם אם המבט הזה הוא ביקורתי, אנחנו נשמע חלק מן התסקית הזה. תחילן, כמובן, הייתי רוצה להציג לכם את הסופרים. מתי שמואלף נולד ב-1972 בחיפה, בעיר שאולי השיתוף פעולה ישראלי ערבי, החיים מיוחדים הם הכי טובים בישראל. טיאן ציון נולד בסרייבו, בעיר שהיא כמובן לא לחינם נושאת את השם ירושלים של המשרד. הוריו של סמואל לב הגיעו ב-1951 מבגדב, הסבא וסבתא הגיעו בשנות ה-20 מאיראם, הסבתא היא מחלב, צילס, האם של צילס היא קרואטית, האבא הוא למעשה, הוא האשים אותו בתמות המלחמה כמוסלמי, משום שהוא, לא משנה שהוא היה פרטיזן וקומוניסט, ב-1995 הם ברחו מיוגוסלביה לגרמניה. טיליון סימזק, שם העת שלו, הוא למד גרמניסטיקה ואנגלית בהדלברג, ושיחק כבר אז במהלך הלימודים, או ניגן בלהקת פנק לפני שהוא היה, שהיה למורה ולסופר בקזס לאוטן. הרומן הראשון שלו הופיע ב-1917, והספר החדש, נס המשאלות. מתי שמואלוב למד תיאטרון וספרות בחיפה, ולא שהשלים את לימודי הדוקטורט באוניברסיטה העברית בירושלים. הוא קיבל הרבה מאוד פרסים על כתבי אוספי השירה שלו, וחי היום בברלין. שיר, ספר אחד עם סיפורים קצרים הופיע, שישה ספרים הופיעו בישראל, ועכשיו הופיע אוסף של השירים שלו במהדורה עברית גרמנית. הוא בדיוק הופיע ב... הוא חדש לגמרי, בגדד, חיפה, ברלין, זוהי הכותרת, וגם את הספר הזה כמובן אתם יכולים לרכוש, והסופרים ישמחו לחתום לכם על הספרים. בגדד, חיפה, ברלין, זה נשמע לא רק כמו קואורדינטות של המשפחה שלך, כשקוראים את השירים שלך, אלה הם גם הקואורדינטות של הכתיבה הספרותית שלך. בהחלט, בישראל הסיפור של בגדד לא היה חלק מהסיפור של מערכת החינוך שלמדתי בה, ונותר לי בעצם עיר הולדתי חיפה, נותרה לי עם הגב למזרח התיכון, וחלק מההתעוררות שלי וההתעוררות המזרחית בישראל גרמה לי לפתוח את השערים לבגדד של סבא שלי וסבתא שלי, וגם לחלב של סבתא שלי מצד אבא שלי, ומשד מצד אבא שלי, אבא של סבא שלי. ומאחורי זה בעצם, מאחורי התחנות האלה, אני חושב שיש את הסיפור היהודי של נדודים וחוסר מקום. Wir sollten auch
ואנחנו רוצים להזכיר שאתה לא רק סופר, אלא גם פעיל חברתי שניסה בישראל לא רק את המזרחים, אשכנזים, את הפער הזה, אלא גם להביא אותם לשיחה משותפת באמצעות התרבות, באמצעות הספרות. גם אתה ממשיך בפעילות הזאת בברלין, פואטיק חפלה נקראת תוכנית שאתה היית שותף לפתח אותה. האם אתה יכול לתאר אותה? מה קשור בזה? כן, זה יצא במקרה. הייתי בפסטיבל בבאזל של שירה, והגענו חזרה לברלין, מק צ'ולק, עדי קיסר, וביחד עם ברק מויאל ארגנו ערב של הכרה בשפות שונות, והוזמנו להופיע בעוד מקומות, וזה נהיה מסורת של עשינו 18 אירועים, ובעצם בסיס שלנו גם הופענו בפסטיבל בתיאטרון מקסים גורקי. עכשיו עשינו, לקחנו הפסקה ויצרתי קבוצה ספרותית, סליחה, חדשה, שנקראת אנו, יהודים וערבים כותבים ביחד בברלין, שהיא לא רק קריאה בשפות שונות, אלא גם שיחה על, יוצרת שיחה על מה המשמעות של המזרח התיכון שנוצר כאן בברלין, של המפגש בינינו, בין היהודים והערבים, דרך היצירה הספרותית שלנו. אז זו הקבוצה השנייה שבעצם הקמתי, ואנחנו מופיעים בדרזדן בסוף השנה, בפסטיבל יהודי. וגם שנה הבאה אנחנו מתכננים פסטיבל גדול לטריטוריה של קולקוויום ברלין. 100 שנה מאז כינון מדינת ישראל, המבט העתידי. אנחנו נשמע חלק מהתסקית, קודם בעברית ואחר כך בגרמנית. טוב, זאת פעם ראשונה שאני קורא את זה בעברית. זה נכתב באנגלית וזה תורגם לגרמנית, אז אני בעצמי חדש לי הטקסט הזה. כן, תתפלו או לא, זה החוף העתידי, תסקית. תמונה ראשונה, אמיר יושב בחוף רישמן, שכפים, גלים נשברים על הסלעים. מוזיקה של טינה רוויין נשמעת מרחוק. הוא מפעיל את ערוץ החדשות בצ'יפ שלו, פקודת קול. חדשות הבוקר עם שירה, צליל הפעלה, ואחריו, הודעה. השעה היא 9 בדיוק, בוקר טוב מההי-היי, האיחוד הלבנטיני. הכתבת שלנו, שירז ג'ון, תעדכן אתכם בדבר ההתפתחויות האחרונות בנושא אירופה. שירז, מה התחדש בעניין ההתדרדרות המתמשכת באירופה? שירז. תודה, אחמד. על פי ההודעות האחרונות, לאחר נפילת צרפת והולנד, לידי קבוצות הטרור של הימין הקיצוני, המצב באירופה ממשיך להחמיר. גם בגרמניה אנו עדים למתקפות עזות של קבוצות טרור הנמנות עם סיעות איחוד ההתעוררות הנוצרי. על פי הדיווחים בתקשורת, הטרוריסטים זוכים לעידוד הולך וגובר בקרב הציבור וגם לתמיכה פעילה. ולמרות זאת, אתמול במסיבת עיתונאים, הקנצלר הגרמני דחה בבירור את הדרישות הקולניות של הציבור להיכנע לוויתורים. אנחנו לא ניתן להם להחזיר אותנו לימי הביניים. כל האומות המתרובתות צריכות להתאחד למאבק באותם טרוריסטים. אמיר יורק, הוא מקלל בערבית, התעוררות נוצרית, יחר בטק. פקודת קול, לצלצל לשירז. אין תשובה, אמיר משאיר הודעה. אמיר. שירז, זה אני, מצטער על אתמול, בעצם רציתי, לא משנה, אוקיי, תקשיבי, אני צריך עבודה ממש דחוף. אנחנו לא יכולים פשוט לשכוח את... תקשיבי, אני ממש ממש מצטער. את יכולה לשאול עוד פעם אצל התחקירנים. את הבטחת לעזור לי. אוקיי, ביי, להתראות. צליל ההודעה נכנסת. פעמים. הודעת מלל ממספר לא מזוהה. היי, אמיר, הגעתי לפני כמה ימים ל... היי, אני... אמיר, אלחמדוללה.
שוב מצלצל, גבר עונה לטלפון. מה הולך, אמיר? משה, אתה לא מאמין, אתה לא מנחש מי בדיוק התקשר, אנא. מה, ברצינות? כן, והיא רוצה לפגוש אותי. וואו, מקסים, היא פה, בתל אביב, ומתי? כבר כמה ימים נדמה לי. ממש לא מזמן דיברנו עליה. אז היא חיה ומשאירה לך הודעות. וכן, ממש כך, כן, אני לא יכול, זה באמת קורה. גם אני יכול לראות אותה. אני שואל את עצמי, למה היא לא התקשרה אליי מיד שהגיעה? הנה, היא פה כבר כמה ימים. תירגע, אחי, תירגע. יכולות להיות 1001 סיבות לכך. נכון, נכון, אתה צודק. עוד מעט תדע. כן, אני יודע, בכל זאת, אתה יכול לבוא לחוף מוסווה? בשבילי עוד קוראים לו חוף רישמן. זאת עדיין תל אביב. לא משנה, אני זקוק לעצות החכמות שלך. בטח, אני אשנה את התוכניות שלי ואבוא. בשבילך. תודה. תודה רבה. Das Hörspiel hat das Kind Achof Atidi be'etzem שמו היה ברוכים הבאים באיחוד הלבנטיני, היי היי, כמו שקורא, הוא תורגם על ידי מריס קאמן מאנגלית, ואז הוא יקרא תמונה ראשונה. אמיר יושב בחוף רישמן, שכבים, גלים נשברים על... למה? תסת עד אוך גרד גליז? Channel seines Schippers. Sprachbefehl. Amir. Morgennachrichten mit Shiraz öffnen. Aktivierungssound, dann Ansage. Es ist Punkt 9 Uhr. Guten Morgen in der LU, der Levantinischen Union. Um euch auf den Laufenden zu halten, wird unsere Reporterin Shiraz Yun jetzt von den jüngsten Entwicklungen in puncto Europa berichten. Shiraz, was gibt's Neues vom kontinuierlichen Abstieg des europäischen Kontinents? Shiraz. Danke, Ahmad. Nun, nach den neuesten Meldungen verschlechtert sich die Situation in Europa nach dem Zusammenbruch von Frankreich und den Niederlanden unter den Attacken rechtsradikaler Terrorgruppen weiterhin. Momentan erlebt auch Deutschland heftige Angriffe durch die Fraktion der sogenannten Vereinigung Christliches Erwachen. Medienberichten zufolge gewinnen die Terroristen mehr und mehr Zuspruch aus der Zivilbevölkerung und deren aktive Unterstützung. Trotzdem hat es der deutsche Kanzler gestern in einer Pressekonferenz ausdrücklich abgelehnt, den öffentlich laut werdenden Forderungen nach Zugeständnissen nachzugeben. O-Ton, Kanzler. Wir werden nicht zulassen, dass Sie uns ins Mittelalter zurückversetzen. Alle zivilisierten Nationen sollten sich im Kampf gegen diese Terroristen zusammenschließen. Amir spuckt aus, flucht auf Arabisch. Christliches Erwachen. Yacha Betak. Sprachbefehl Amir, Shiraz anrufen. Klingelton. Keine Antwort. Amir hinterlässt eine Sprachnachricht. Shiraz, ich bin's. Tut mir leid wegen gestern. Also ich wollte, egal, okay, hör zu. Ich brauche echt bald einen Job und können wir nicht einfach vergessen was? Hey, es tut mir echt leid. Kannst du noch mal beim Rechercheteam nachfragen? Hast du doch versprochen. Okay, bis bald. Piepton, eingehende Nachricht. Schipperstimme. Textnachricht von unbekannter Nummer. Bin's vor zwei Tagen in der LU angekommen. Amir. Hamdulullah. Wieder Klingelton. Diesmal antwortet eine männliche Stimme. Moses. Amir, was geht? Amir. Moses, du kommst nicht drauf, wer mir gerade geschippt hat. Anna. Was, ernsthaft? Ja, und sie will mich treffen. Wow. Großartig. Sie ist hier? In Tel Aviv? Seit wann? Seit ein paar Tagen scheint's. Wo wir neulich noch drüber gesprochen haben. Also sie lebt und spricht und... Ja, verdammt! Ja! Ich kann's nicht... passiert das gerade wirklich?
Kann ich Sie auch sehen? Ich frage mich, wieso hat sie nicht sofort angerufen, wenn sie seit Tagen hier ist und... Hey, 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 beruhig dich, Amir. Beruhig dich. Dafür kann's zig Gründe geben. Ja, ja, stimmt, ja. Wirst du ja bald rausfinden. Ja, ich weiß. Hey, trotzdem. Kannst du vorbeikommen? Zum Mossava-Strand? Für mich heißt da immer noch Frischmannstrand. Egal. Ich brauche jetzt echt deinen Rat. Klar. Ja. Ich komm. Für den Anlass. Geräuschkulisse. Strand. Eine Gruppe Leute. Vielen Dank, Andreas Beck. Aber Andreas Beck. כן, האיחוד האירופי קרס מתחת לטרור הימין הקיצוני. האנשים בורחים למזרח עיתון, בגדד, תל אביב או מעזה לדמשק הם נוסעים. איזה ארום, חלום בלהות בשביל אירופה ואיזה עתיד ורוד בשביל המזרח התיכון. האם זה יותר מפרובוקציה בשבילך? אתה באמת רואה את זה כמציאות שתיתכן. לא פרובוקציה, בשבילי זה מציאות שצריך לחשוב עליה ולדמיין אותה, ואני בטוח שהאיחוד האירופי גם נוצר ברגע שמשוררים וכותבים וכותבות כתבו וחלמו אותו ודמיינו אותו. הרבה מהכתיבה על הסכסוך בין ישראל לפלסטין מתייחסת להווה, ולפי דעתי חסרה את החזון הזה. אז החלטתי לכתוב על יום אחרי שכבר יש שלום עם, עם, עם הפלסטינים, ויש חזרת פליטים, והיהודים יכולים לחזור למדינות ערב, ויש חופש תנועה במרחב הזה, כמו באיחוד האירופי, ויש... כן, ודווקא באירופה יש עדיין מלחמה, כי איכשהו זה התחבר לי לרעיון הזה שאנשים בורחים היום מהמזרח התיכון לאירופה, אבל יכול להיות שגם המציאות הזאת תשתנה, ואנשים יברחו למזרח התיכון, כמו שקרה במלחמת העולם השנייה. אנחנו קצת מסתכלים על הדמויות, הן מאוד מאוד מעורבות. אמיר, שאנחנו בדיוק שמענו אותו, הוא יושב בחוף מוסאבה, הוא ערבי שברח מאירופה לתל אביב, שבתל אביב זה חוף פרישמן. החבר שלו משה הוא יהודי ישראלי, הוא מציין את אמיר ואת אשתו כהחברים הקרובים מקורבים לו, או בעצם כמשפחה, למרות שהם אינם יהודים. אנה היא מטורקיה, ממוצא טורקי, היא חיה, גדלה בגרמניה, היא באה בעקבות אמיר למזרח התיכון, אבל היא לוקחת את הרכבת לאיסטנבול. יש לי הרגשה שבין הדמויות האלה יש איזשהו, אתה מבקש ליצור קשר מסוים, לראות שיש כאן איזושהי משפחה נבחרת על ידי כל מיני אנשים מקבוצות אתניות שונות. יש את שני הפרמטרים האלה שהצגת. בהחלט... הרכבת הזאת, היה פעם רכבת שבעצם חיברה את המזרח התיכון, והיא הגיעה עד לעיר הולדתי חיפה, והיא עלתה עד לבגדד, שזה עיר הולדת של אמי, והיא נתנה לי המון המון השראה על הרעיון הזה שלפני 48 המזרח התיכון היה מחובר. אבא שלי לפני הצבא נסע לביקור בדמשק ובירות לחופשה, ואני השתמשתי בחזון הזאת של הרכבת, שגם בעצם העטיפה היא חלק מעבודת גרפיטי של קבוצה חיפאית שעשתה לרכבת החיג'אבית שחיברה את המזרח התיכון. וגם הרעיון הזה של חברה מולטי-אתנית או רב-לאומית, אני...
לקחתי את ההשראה לזה מברלין, ברגעים אלו עכשיו חברים שלי, יהודים וערבים, משחקים כדורגל ליד הבית שלי בפארק, גם פלסטינים וגם סורים, רגעים כאלה קטנים של, של מציאות אנושית שהיא כה פשוטה, אצלי הופכים לחזון פוליטי וחברתי, רב אתני ורב לאומי, שלפי דעתי מתקיים בברלין כרגע, ולא תמיד אנשים חושבים עליו בצורה פוליטית, אלא מקבלים אותו כמובן מאליו. ועכשיו אנחנו נקפוץ מתל אביב העתידית למדינה שנקראת קרוקוטניה, הבירה נקראת קרוקוטלה, ויש שם מרשל שנקרא ספירו, אבל הוא כבר לא בחיים. יש לנו מצד אחד מבט אל העבר, אני קראתי את זה, מבט אל העתיד, ויש לנו מבט אל העבר עם הרומן של טיאנצילה, קרוקוטניאן קרוקוטה, זה נשמע קצת קומי, אבל השם ספירו קצת מזכיר את הספירו מצים לטיטו. האם הרומן שלך באמת מתייחס בבוסניה? בכלל לא. בעצם דיקטטורים, יש להם את השמות מאו, טיטו, יש סיבה טובה לכך. אם אנחנו מתארים לעצמנו שאתה עומד לפני המון ואתם צורכים את האו הזה, את כל הצלילים האלה, שהוא נשמע כל כך טוב. ספירו, חשבתי, כן, אני חושבת שזה היה נכון, יש פה איזה ערך שהיא קצת מעגלת, אבל צריך לומר שקרוקוטניה, המדינה הכושלת, הסוציאליסטית, אנחנו מוצאים אותה בשנות ה-70, אבל יש לה את התג הזה המאוד מאוד מסוים של הנציונלים. אנחנו חושבים על אלבניה, אלבניה הייתי... אסור היה להשתמש בגומי לעיסה בתקופת הקומוניזם. בקרוקוטניה אסור היה להשתמש בפליפרים, אנשים במשבר ההתבגרות, יש להם את זה בחדר, אצלי יש, אבל אם חושבים על שנות ה-70, על שנות ה-90, חושבים על הבן הוא או על טומי, ואפילו יותר כבד רופיניה עם הסרטים המצטרפים אליהם, שאנשים מקים את עצמם עד זוב דם, מה הם עושים אתם בבית? הם עושים בפליפר. זה היה משהו מאוד מאוד גפרי, זה היה משהו מאוד מאוד מסוכן לסכן בקרוקוטניה, זה היה אסור, אבל למשל גם בניו יורק עד שנות ה-70 אסור היה להשתמש בפליפר. חשבו שאנשים צעירים יכולים על ידי השימוש בפליפר להצטרף אחר כך לגנגינג. אז גם בשנות ה-70 זה היה אסור בניו יורק. מה שנראה מאוד מוגזם ברומן זה העניין של הבריג ברק. הרומן הנושא... אמברוזו הוא הדמות הראשית, הוא רוכב אופניים, הוא למעשה, הוא צריך להתגבר על הפחדים שלו, הוא צריך להיות, הוא רוצה להיות חזק יותר, מהר יותר, והוא מגיע לאיזשהו עולם כשהוא נפרד מהאימא הדיגונית שלו, והוא מגיע לפנימיה, ואנחנו נשמע את זה עכשיו, מי יקריא את זה, את החלק הזה. כמו ברוב המדינות בעולם, גם קרוקוטניה מנסה לחנך את הנוער שלה, אולי קפדנית יותר, אבל יש ערבי ריקודים, ואמברוזיו הולך עם כמה חברים לערב ריקודים, שהוא מאורגן על ידי המפלגה.
הערב התקיים באחד ממועדוני הנוער, ולפני שהותר להשמיע מוזיקה ולהתחיל בריקוד כפוף ומתוח, גברים התחילו לקריא את השירים. הם היו מבוגרים מאיתנו, כמעט סטודנטים, 30 ועד 40 צעירים ישבו בשורות של כיסאות מקופלים וחיכו לחלק הטוב יותר, והקשיבו לשירים או עמידו פנים. אנחנו ישבנו, מדלן ואני התיישבנו בשורה האחרונה. המועדון הנועה היה בניין דו-קומתי לבני סידן עם זכוכית משוריינת. לפני כן היה שם בית ספר לריקודים עם ברים לבלט, שם היו הסיסמאות, עבודה לכולם, התגייסו לתפוקה וכולם כוח חברתי, כוח מעמדי. ובמועדון, בחלון, ישבו שני אנשים של הקומיסריאט, השגיחו על הנוער, ומאחורי זה היו מראות, לא היה פינה מוסתרת שיכולנו להתמזמז. אם מישהו ניסה, שניהם עם המילים, הגיעו לאנשים, לפושים, תפסו אותם בכתפיים ואימו, אם אני עוד פעם רואה אתכם, תופס אתכם. זה קרה כמה פעמים. המשוררים הפסיקו, השניים לא הרביצו, אבל היה ברור שרצו בכך, ואני הנחתי שזה היה עניין של זמן, עד שמישהו יקבל מכות. והאירוע שגרם לכך, זאת הייתה שירה, ואף אחד אחר כך לא ידע מה היה נגד הספירו, כי היה מדובר בים, ואנשים שחיים בים. השיר דיבר על קיפודי ים, סוסי ים, כוכבי ים, שושני ים, אלמוגים, דגים ותמנומים. כאן יש מים, הדהדו הקולות, בואו נקפוץ. הספמנום רובץ לו בחוץ, הברקודה מאוד, איך אתה מעז? צעק אחד עם המילים, הילד שאל אם עליו להפסיק, מה אתה שואל? גמרנו, די. הם הסתרו על הבמה, ועם המצח חרוש קמטים, ואחד הרים את האקדח, הרים אותו לתקרה, ולפני שהוא התחיל להרביץ, אולי כיוון, אולי הוא רצה שכולם יראו מה הוא הביא, והוא הביא גרף עם כדורי עופרת, כמו שהשוחטים משתמשים בה. הוא פגע באף של המרדן באקראי, וזה נשמע כאילו ריסס בוט, והוא תפס את האנשים בכתפיים, אנשים מחו בשקט, אבל הם לא הפסיקו להכות. הראשון נפנף עם הנשק, והשני הרביץ עד שמשורר לא זז. הוא ישב על הצד, תשבו, תשבו, אחרת אני יורה. אנחנו צייתנו, למרות שלא ראינו את האקדח. יכולנו לתאר, לדמיין לעצמנו, יריות גם. לחשנו, המתנו, האנשים הסירו את זהה מהפנים והביטו בנו. ובהתחלה אנחנו גיחכנו אותם, כי רשפנו שהם לא יכלו להתמודד עם בנינו, והם נקמו בנו. זה לא בסדר, לחשו האחרים. השיר דיבר רק על דגים, על ים. אחרי זה כבר לא התרשק לנו לרקוד, ונרגשנו תחושת הקלה שאחד מהמילים אמר זה סוף האירוע. אחרת היינו צריכים להישאר. האלימות הייתה נוראית, היה רק שעה 5, לא רצינו לוותר על הערב. ואנחנו יכולנו לתאר שהמשורר אחרי המכות נשארות בחיים. אם הוא יתעלף, הוא לא רק יתעלף, הוא לא ישמח להתעורר, כי פנים כבר לא היה לנו. בוא נלך לראש, אמרה מדלן, כשהלכנו יצאנו החוצה, ומן הנחה לפתה את האמירה, הראש זה לא מקום תחלוף, מקום אחר, אבל היה טוב יותר מאשר לחזור הביתה. בקרוקוטה היו אתרי הנצחה משייש, והם הראו את הראש, הצבירו רק את הראש. מה היה מיוחד, הבדיל אותו מאנדורטות אחרות, שהוא לא היה מלבש על גוף, אלא הוא היה שכב על הלחי הימנית, האף הגדול מול ה
הכיכר הגדול, מול הקסינו לשעבר, כך שיכולנו לעלות בקלות על האנדרטה. האף היה כמו שולחן, יכולנו להגיע אליה בקלות, והצירים רבו, מי יכול לשבת על האוזן, על האף, ומי שלא רצה לריב, חיפש מקום על הלחי, או בצוואר. המילים השאירו, אפשרו לצירים לטפס על הראש כ-20 נערים. היה שינוי מחלוקת הפסל, היו כאלה שטענו שהוא ערפו את ראש של ספירו, רושם שאפשר למחוק מהזיכרון. מי שפעם הביט בראש, כך הוא לא יכול לראות אותו בצורה אחרת, תמיד יחשוב שערבו את ראשו. אך האורתודוקסים, הקדרים, אמרו שכל תמונה של ספירו גורם לתחושת יריעה. אם היסד אכל, מייסד אכל, קפץ, אכל, זה לא משנה. אבל התחושה הנוראית, הרעיון שערפו את ראש, זה היה הדבר הנורא. הוא מת מסרטן הלבלב, והילדים ידעו בכך. עכשיו, מי שיכול לדמיין שערפו את ראשו, ספירו, הוא באמת רצה בכך. כך הסתובבו הוויכוחים בין הקדרים המחמירים ואלה שדגלו בפסל, אבל בין לבין הוויכוחים אפשרו לנו, לצעירים, לטפס על הראש. הסירו את הכתוביות שהיה כתוב שם, ספירו שלי, ספירו שלך, ספירו שלנו, ובזמנים בלי כתוביות אנחנו יכולנו לטפס על הראש. האנדרטה היה גם מקום מפגש של הבריונים, אנשים רבו על המקומות לשבת בהם, ואחת המריבות הסתיים במוות של אחד הצעירים ששבר את הראש, נפל מהראש ושבר את הגולגולת. ואחרי שהגענו לראש את ספירו, ארגנו לעצמנו 8 בירות מהקזינו ושתינו אותם בגומחה בין הסנטר לצוואר. מדלן הייתה הראשונה, עשתה גרפס מתכתי וזרקה את הפחית. השטח סביב האנדרטה היה מלא לכלוכים שהצעירים זרקו, בקבוקים, פתילי סיגריות, קרטונים שהשתמשו לנו כמזרונים עד שהגשם הרס אותם. וכשאמברוזיו, גסטוניו היה מוכן, הוא לקח לגימה, הוא מאח את הפחית וזרק אותו למטה. ואנחנו הורדנו את החולצות ושהשתזפנו את החלקים הלבנים. הקיץ היה עדיין קיים והשעש פהת. תודה רבה. אני חושבת שזוהי תמונה נהדרת, הצעירים האלה על הראש של המנהיג. לא יודעים האם המנהיג הזה נפל או זה בדיום. אנדרטה יוצאת מן הכלל שהם מסתרים עליהם משום שזה האב המרשל שלהם. הכינוי הקיומי הזה, התמונות המיוחדות שאתה מתאר, מה מביא אותך שאתם יוצאים מזה? אתם דיברת על מחקרים במזרח אירופה, דרום מזרח אירופה, ואז אתה, מה זה? זה הרבה יותר מבריק ברק מה שאתה מתאר. זוהי בעצם תחרות שאני הפסדתי אותה עם כדי להציל את ראשו הנשיא. הוא צריך רואים שבאיזשהו מקום המציאות שלי איננה תואמת את המציאות האמיתית. אולי זה מדובר שהמציאות לא לתאר אותה מעבר למה שמתרחש, אלא בעוצמה של הצבעים שלה כדי לעורר אותה. מה שבעצם נראה לי מוגזם ברומן הזה, הוא לא כל כך מוגזם אם אנחנו חושבים ש...
מה מתרחש במדינות הסוציאליסטיות מבחינת החינוך שלהם? מה הם האמצעים שנוקטים בהם כדי לשלוט באנרגיות שלהם? הרומן שלי הוא בעצם, יש כאן איזשהו ניגודיות בין קבוצה של צעירים שנוסעים על טוסטוסים, נוהגים למצוא, ולמעשה מתנגדים לשיעור. וכשהם דיבר על הפאנק, ואני חוזר לפוצדם, ופוצדם היו קבוצה שנקרא אלטנבורג 1976, ואנחנו היינו ביחד איתם, והם אמרו שהם באו מהמחאות, השם שלהם מחאות של רוקרים, שהם היו לא פוליטיים, הם רצו לבקר בקונצרטים, והם לא, הקונצרטים האלה לא התקיימו, והם היו צריכים כמובן להילחם ולהתמודד עם המשטרה, ויש כאן אנרגיה אדרה של הצור הזה, וזה בעצם הייתה מחאה הפוליטית, זה רק היה הרצון לרקוד, להזדיין ולשתות. זה אלה הקומפוננטים האלה של הדחפים, והמחאות האלה של האלטנבורג לא היו מאוד מאוד ידועות במזרח אירופה, משום שניסו בכוח לשמור אותם מתחת לפני השטח, ואמרו שאם האנרגיה הזאת תתפרט, היא הרבה יותר מסוכנת מכל תנועת מחאה נוצרית שאנחנו מכירים. לכן לא הייתי אומר שאני מתאר מגזים אותם, אלא אני יכול באמת, באמת, אני יכול למעשה לסרק אותם ולספר אותם. אני אספר טוב, והפופוליסטים האלה לא רק באירופה הם מתגברים, אבל יש לנו מנהיגים גם מחוץ לאירופה שחושבים שבשם העם ולמען העם יש להם את זכות הדיבור. ביום רביעי שמענו ניתוח טוב מאוד של סמי ברדוגו על השפה, שטוען עם הניסיון לדבר עם העם הפשוט, שהפופוליסטים האלה למעשה מאמצים לעצמם את השפה של העם כדי להגיע אליהם, ומשתמשים בהם, גם מתי וגם טיאנסי לא משתמש בשפה הזאת, ולא משתמש בשפה מלאכותית. אין כאן אומנות למען האומנות, כאן מקללים, משחקים פליפר. האם זוהי החלטה ספרותית מודעת? בהחלט. אני חושב שיש משהו באומנות שהיא צריכה להכיל את המציאות, ולא להיות איזשהו חלק זר לה. ואני לא חושב על זה במודע, אבל זה נכנס פנימה הרבה פעמים. מה שאני חווה ורואה סביבי בפרפורי הגסיסה של הדמוקרטיה הליברלית, כפי שאנחנו חיים בה בתוכנו היום. וצריך, אני חושב שיש איזשהו רצון, רציתי לייצר שיש גם, רציתי להכניס את הקול הזה של שאני שומע בו בתוך אירופה שמתנגד לאיחוד האירופי, לתוך הקול הזה שכבר התנגד לאיחוד המזרח תיכוני אחרי שהוא כבר קם, ולכן גם להכיל את האופוזיציה הזאת בתוך הכתיבה, והכנסתי דמות כזאת של הדוד של אמיר, שהוא בעצם, הוא מתגעגע לימים שהיה את המדינה היהודית, את העליונות היהודית הזאת, הפריבילגית של, שבה היהודים היו מעל הערבים, והוא חורה לו המצב הזה של שוויון, שבערבית זה מוסווה, זה חוף מוסווה, חוף השוויון בערבית. Wie ist das bei ihm? Ich setz lach Panker. אצלי השפה שבה אני השתמשתי, תמיד היה לי דימוי לנגד עיניי, זה היה קפקה, קראתי אותו בגיל צעיר מאוד, ומסביב לזה לא איזושהי ספרות מאוד גבוהה, אבל תמיד אותו קפקה, תמיד
את הפרוזה הסופר שרירנית ואלגנטית, אבל היא מתארת, זה נראה לי כמו איזה מציאות, כמו שרואים את התחתית של הבקבוק. ראיתי, הציתי את זה גם בספרות שלי, קראתי ג'ורג'ו בסני, סופר מצוין, אהבתי מאוד את הנעימה של התרגום, איזה נעימה כלילה, ותמיד ניסיתי לאמץ לעצמי חלק מהדברים, אבל כשאם אנחנו מתבוננים בשפה של הפופוליסטים, והבאתי את זה איתי, רציתי לכתוב משהו, אבל מעולם לא סיימתי את זה, קוביצ'ק בגידה, זהו באופק, נפתחה איזושהי שחר מסוים, ומותר להיות קצת כאוס, והאישה שלו היא בדיוק התחילה להתנענע. כאילו ראינו, קצרנו הרבה מאוד זמן, זרענו, ועכשיו אנחנו יכולים לקרות. אני חושב שגם אם אני לא יודע איך זה מצליח לי, זה תמיד קשה כשאתה משבח את עצמך, אבל אני חושב שהדברים הם אלגנטיים, הם זורמים, ואני לא רוצה להעמיד משהו ביני לבין הקורא. אני אוהב את זה שזה זורם ואלגנטי, גרובי, אבל כשאנחנו מביטים בשפה של הפופוליסטים, זוהי שפה שאלה שחושבים שהם חכמים יותר, מתוחכמים, למעשה הם רוצים תגובה מאוד מאוד שקרית, ואלה הם כמה מטאפורות מאוד מאוד מכוערות, וזה לא בנוי נכון. זוהי הפוזה הזאת של הרוח של הסופר, שהוא כמובן מביא את התחופה, אבל השפה הזאת היא לא קומפטנטית, ואנחנו לא יכולים להתקדם. אין להם כמובן איזושהי גישה לאומנות, הם לא יודעים, הם חושבים שהם אומנים, הם חושבים שהם ממשיכי דורו של קלייסט, והם כאלה נובחים, הם היו רוצים להיות כמו קלייסט, והיו אולי רוצים שיראו קבוצת פאנק תראה בהם, אבל זאת לא השפה שלי. אני לא רציתי עם השפה שלי להתקרב לשפה הפופוליסטית. אני חושב יותר שיש כאן איזושהי משהו מגי. אני רוצה שההמון הזה יתפרץ ויהרוג. ואם אנחנו, אם התרגום הוא מאוד מאוד גרוע, אני לא יודע, אני לא יודע איך זה עובד. אני לא יכול להעריך את זה. בגידה יש פחות ויותר אנשים, אולי בגלל המטאפורות הלא טופים שלו. נס המשאלות זאת לא מטאפורה שלך, אלא מובאה מקלאוס טייבלייט. קלאוס טייבלייט, הדיסרטציה, הפנטזיות של הגברים שהופיע לפני 40 שנה בשביל הוצאת לאור מטיס, והוא מאוד מאוד אקטואלי בשביל ההוצאה, ואולי גם בשבילך. זה משהו של 1400 עמודים, בדיקה של הנציונל סוציאליזם והקשר בין הסקסואליות הגברית, באיזה מובן הדברים האלה הם חשובים לך. טבלייט מעולם לא פגשתי אותו, אני אולי מדבר בשמו, אולי זה ירגיז אותו, משום שהוא כתב את זה. הוא יכול לכתוב מאמרים, אבל אם חושבים עד כמה הוא טוב ועד כמה הוא קולע למטרה, הפנטזיות של הגברים, זה הוא מישהו שבאמת שהוא בעצם, הוא זרוע כולו תוקפנות, שהוא ממש כואב לי. כל האנשים חושבים שאנשים, מה שהם כתבו שזה ישרוד, והוא היחיד אולי שאומר שהוא, מה שהוא כתב, אפשר יהיה למעשה לשכוח אותו, וזה לא אכפת לו, משום שלא יהיה פשיזם. הוא באמת, מה שהוא כתב על הפנטזיות של הגברים, זה ילווה אותנו במשך תקופה ארוכה. הוא מתאר את הקשר ההדוק בין הגבריות הגופנית והפשיזם, וזה היה מאוד מאוד מחמיאיב לי.
עצמי, זה הביא לנגד עיניי כל מיני אספקטים שלא הייתי רואה אותם ולא הייתי יכול להתמודד איתם. ואני חייב לומר שאני גדלתי בחברה מצ'ואיסטית, הבעיות בין הבנים רק נפטרו על ידי התוקפנות, ואני קיבלתי מכות באף ויש לי אף עקום לגמרי, ו-20 שנה אני למעשה הייתי בבוקס, אני התאגרפתי והייתי, נאלצתי לעבור שני ניתוחים שהיו, שאני אוכל בכלל לנשום דרך האף, ולהכיר בזה שזה לא המשך בריא של הגבריות שלי, זה היה איזשהו נזק שנגרם לי כנער, ושזה כמובן ליווה אותי במשך כל החיים שלי, ובאמת נעשה אותי כלא נעים, כלא נעים כבן אדם, לא נעים כבן זוג. זו הייתה חוויה מאוד שאי אפשר לתאר אותה, והיא מאוד מאוד קשה. צריך להיות פתוח לזה, אבל אם קראת את זה, ואם אני חושב על האנשים האלה במגרש החנייה שלמעשה נאבקים ומקללים אחד את השני לפני משחק הכדורגל, יש כאן איזה משהו, כן, משהו, איזה happening של תוקפנות. יש שם ריטואלים שהם הם מקועקעים, הם מתנפחים, החזה מנפוח. אני הכרתי את עצמי, הכרתי את עצמי בהתנהגות שלהם, וזאת הייתה כמעשה התוצאה של הדברים האלה, מבלי שהייתי צריכה לכתוב שיעורי בית. לא הייתי צריכה, הייתי צריך לעכל את הדברים האלה, אבל זה היה חשוב בשבילי. אני ממשיך לקרוא דברים, אני קורא דברים פעם שנייה ופעם שלישית, שהם לצערי הרב עדיין אקטואלים. פשיסמוס, הייתי רוצה לחזור שוב אל מתי שמואל לפני שנגיע לסיום הדיון הראשון. בבחירות האחרונות, שהוא לא כל כך היו מאוחר, הייתה שרת המשפטים איילת שקד, שלמעשה לקחה את הבושם וקרא לו פשיזמוס, ובאיזושהי צורה מאוד מאוד צינית, והיא מסתובבת בסוף למצלמה אישה שנראית יותר ואומרת, בשבילי יש איזה ריח של דמוקרטיה. היו הרבה מאוד תגובות לזה. אני מבינה איך פשיזם ודמוקרטיה הם למעשה כדורים בזירה שהאחד זורק לעבר השני. איך אתה מעריך את זה, את השימוש הזה במושג של דמוקרטיה בכזאת פרזנטציה בישראל? שבישראל המצב הוא הרבה יותר מסוכן ממה שנמצא היום בגרמניה, כי בישראל אנחנו אחרי כבר קרוב ל-20 שנה של משטר ששם לעצמו לעשות דמוניזציה שלמה לערבים בישראל, ולהפריד אותם מהיהודים, להפריד את היהודים מהמזרח התיכון, להפריד את היהודים מהתרבות היהודית הערבית של חלק גדול מתוכם, של יותר מחצי מתוכם. ההפרד ומשול הזה של לתת למשל זכויות יתר ליהודים שעוברים לגור בשטחים או הכבושים, או לתת זכויות יתר ליישובים יהודים ולא להקים אף עיר ערבית, כמו שקורה בישראל, שעד היום לא הוקמה עיר ערבית חדשה מאז 48. זה מצב מאוד מסוכן שרק הלך והחמיר וגם השחית את העם בעצם. גם העם בישראל מאמין כבר
בערכים האלה, ולהציל לצערי זה, אני אומר משהו מאוד לא פשוט, אבל גם השמאל או המרכז בישראל לקחו את הערכים האלה והפנימו אותם, והיום אנחנו רואים שגם מפלגת כחול לבן, שהיא לכאורה אופוזיציה, גם משתמשת ב, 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 למשל, לתת איזשהו סרט פרסומת שהם הרגו הרבה אנשים בעזה, ושהם החריבו אותה והחזירו אותה לתקופת האבן, כך שהמהלך הזה בין שקד בנט לנתניהו לכחול לבן הוא מהלך אחיד שגרם ל... כלומר, גם אם תקום אופוזיציה ומחר תקום ותהיה בממשלה, היא תהיה כזאת שהפנימה את המושגים, כמו שציין אמר כרגע, המושגים מאוד מצ'ואיסטיים, מאוד מיליטריסטיים, מאוד... וכאלו שבדיאלוג עם הפשיזם, אני חושב שבגרמניה יש פחד גדול היום שבסקסוניה וברנדרבורג היה הבדי התחזק, ואנחנו, אני תמיד צוחק על זה, ואני אומר, אני בא מישראל שהיה הבדי בשלטון. בשבילי, נתניהו לפני, במערכת בחירות הלפני האחרונה אמר, הערבים נוערים לבחירות עם מימון שמגיע מארצות הברית וארגוני השמאל. בשבילו שמאל זה מושג של מוקצה מחמת מיאוס, וזה מסוכן מאוד מה שהוא עושה, ואנשים סובלים מזה. זה לא רק סרט פרסומת שראית בתשדיר בחירות, זה מדיניות של יום-יום. ואלימות שקורית מדי יום, אנשים מדברים ערבית ומותקפים ברחוב. אנחנו, כאלו שהגרנו לברלין, יש פה לא מעט פעילים ופעילות שזה חורה להם מאוד, ואנחנו מנסים להרים קול ולדבר על זה מבחוץ לישראל. עכשיו הזמן בורח לנו, הייתי רוצה לשאול את צייצר, האם הוא מופתע מהתוצאות של הבחירות של המפלגה שבעצם מבקשת לזרוע את הפחד, אבל אולי אפשר את זה לדבר איתו, אתם נשארים הרי למעלתנו. מתי שמואלוף ביקש עוד לקרוא שיר אחד מאוסף השירים שלו. הוא יקרא בעברית ואנדרס בק יקרא את התרגום לגרמנית. זה שיר שמוקדש לאבא שלי, זיכרונו לברכה, יצחק שמואלוף. והוא מהספר, הוא פורסם בספר בישראל שנקרא עברית מחוץ לאיברי המתוקים, והוא נכנס לתוך הסופה הזאתי. ואני מתחרט שפספסתי את הדרך לליבו. אני לא יודע למה אהב לאכול מעל הכיור, בלי צלחת, פרוסה פשוטה, לחם שחור, גבינה מלוכה. למה הוא היה יושב מצונף בתוך ספת סלון קאה, כמו ספר פרוס. כל מי שהיה נכנס לתוך הבית בחיפה נדבק בכינוי המצחיק שהמציא עבורו. אני בטוח שהוא היה פעם אדם חופשי, למרות שעבד בחנות בגדים בכל ימי חייו. ואם לומר את האמת, אין לי כל דרך לדעת אם הוא היה מאושר ממני או פחות. אבל לפחות הוא הספיק לקרוא שיר אחד שלי ולחזור הביתה שמח. אולי בהשראתי החל לכתוב כיצד סבי עלה לישראל מפרס ברכוש גדול, וכוס אמו. למה לא שמרתי את הדף הזה? ומה נותר ממני חרטה עמוקה, ומה נותר ממנו שיר לא גמור, והימים מתמעטים, והזיכרונות מתגלים במערומיהם. תודה רבה. תודה. Bitte. Ich bedauere, dass ich den Weg zu seinem Herzen verpasste. Keine Ahnung, warum er immer über dem Abfluss aß, ohne Teller, einfach eine Scheibe Schwarzbrot, Salzkäse. Warum er vom dunklen Wohnzimmersofa verschlungen saß wie ein aufgeschlagenes Buch.
Jeder, der sein Haus in Haifa betrat, lachte über den lustigen Spitznamen, den er ihm erfunden hatte. Klar, einst war er ein freier Mann, obwohl er sein ganzes Leben gearbeitet hatte, in einem Kleiderladen. Und um die Wahrheit zu sagen, es gibt keinen Weg herauszufinden, ob ich ihn glücklich machte oder nicht. Aber wenigstens reicht es für ein Gedicht von mir. Er las und kehrte froh in sein Haus zurück. Vielleicht begann er sogar, inspiriert von mir, zu schreiben. Wie mein Großvater aus Persien nach Israel kam, mit viel Besitztum und scheiße nochmal, wieso habe ich diese Seite nicht aufbewahrt? Was bleibt nun noch von mir, außer tiefem Bedauern? Was von mir bleibt, ist ein unfertiges Gedicht, während die Tage langsamer werden und Erinnerungen sich ihrer Nacktheit entblößen. Vielen Dank, Andreas Beck. Danke. Tada rabba. לשני הסופרים מתם שמואלופט וטיאן סילה, תודה רבה. תודה רבה למתרגמות אנטי אגר וקטי מנור. אחת וחצי אנחנו ממשיכים, גינטה. מעיין בן חגי. קריסטיאן, תודה רבה נטשה, תודה רבה טיאן ג'יזה, זילה ומתי שמואליו, הפסקה קצרה, 10 דקות, קפה, אתם רוצים לעשן, וננסה להתחיל בדיוק ב1:30, אתם יכולים להשאיר את הדברים שלכם במקום, או את מכשירי התרגום, אני פשוט...